הרבה מאוד שאלות על חיסונים. בואו נראה את השאלה הראשונה שמופנית אלייך, פרופסור רהב. שלום פרופסור גליה רהב, שמי שגיא אלמוג, אני מתל אביב, והשאלה שלי היא כזאת: מה ההבדל בין החיסון של פייזר שמחולק לאזרחי ישראל בתקופה האחרונה לחיסון של מודרנה שאמור להגיע בעתיד הקרוב? האם יש עדיפות לאחד החיסונים? ומה אפשר להגיד על שאר החיסונים כמו החיסון הרוסי או החיסון הבריטי שאמורים להגיע לרחבי העולם בחודשים הקרובים? כן. טוב, שאלה טובה. תראה, לגבי החיסון של מודרנה והחיסון של פייזר, זה למעשה אותה פלטפורמה. זאת אומרת, לוקחים מה שנקרא מסנג'ר RNA, זאת אומרת, זה חומר גנטי שמכינים אותו במעבדה, ועוטפים אותו במין שומן כזה, שלוקח את ה-RNA לתוך התאי חיסון שלנו, וגורם שהגוף שלנו ייצור את החלבון של הנגיף, והגוף מפתח נוגדנים כנגדו. זו טכנולוגיה חדשה, שהיא נראית נורא מבטיחה, ואני די בטוחה שכל החיסונים יעברו לפלטפורמה הזאת, והחיסון של פייזר ומודרנה, שניהם עובדים על אותו רעיון, הם שניהם מקודדים באמת לכל מה שנקרא החלבון והספייק פרוטין, כן. זה החלבון של הנגיף שהוא נקשר לתאים שלנו. ואפשר באמת לקחת חיסון אחד של פייזר וחיסון שני של מודרנה? תראי, אנחנו לא ממליצים על זה, אף אחד לא עשה ואף אחד לא בדק את זה. זה לא בדיוק אותו חיסון. זאת אומרת, שניהם על הרקע של mRNA, של מסנג'ר RNA, אבל הם לא בדיוק אותו דבר, המעטפת לא בדיוק אותו דבר, הכל לא בדיוק אותו דבר, ולכן אני כאילו לא חושבת שכדאי להתחיל להרבב בין חיסונים, כשאף אחד באמת לא בדק את זה. אוקיי, בואו נעבור לשאלה השנייה.